הבן שלי על הרצף, חי בשנה האחרונה בעוטף, בתפקוד גבוה, בחיים עצמאיים, בבית משלו. ביום ראשון הוא חולץ מהתופת והגיע הביתה, שכל הדברים היקרים לו נשארו מאחור. בהתחלה שחררנו ולאט לאט ראיתי כמה זה עוצר את השיקום שלו ומכניס אותו ללחץ, בהיסטריה. כל הציוד האישי שלו, שכולל ביגוד, אוספים אישיים, מחשב וכו', נמצאים בדירה. החפצים האישיים חשובים מאוד בגלל מצבו הנפשי על רקע אוטיזם. כרגע נמצא עם אימו. טוב. אז אנחנו לוקחים את המחשב שלו? יש פה כל מיני אוספים, מוביליה, משחקים, מחשב. יש פה ארגז שלם של בובות. הרגישות, המהירות, ההירתמות היא לא תאמן. מה עם הכובעים האלה? בוא ניקח לו אולי גם. אנחנו יכולים להתקדם עם השיקום הארוך שמחכה לנו. תודה.